המאורעות שכתוב במגילת אסתר, שכל מה שהעם ישראל עבר לפני הנס הגדול שהיה, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים מהם בשונאיהם, כל המאורעות האלה הם מלמדים אותנו על סדר הגאולה, סדר ההכנה לגאולה וסדר הגאולה. בבחינת מה שהיה הוא שיהיה. הוא מובא בהרבה מאוד ספרים קדושים שמלמדים אותנו על ענייני פורים, שמאורעות פורים הם מעין המאורעות שהדור שלנו עובר. ואחת הבחינות זה הבחינה של אסתר, כמו שכתוב, ביום ההוא אסתר אסתר פני מהם. אסתר עברה ניסיונות והתמודדויות מאוד קשים. כידוע, היא הייתה צריכה לחיות בארמון של מלך גוי, לחיות איתו, ומרדכי שלימד אותה את היסוד. יש כמה וכמה נקודות, אבל הנקודה היסודית ביותר זה שאסתר כל יום הייתה עושה גילוי דעת, אם בתפילה, אם במחשבה, אם בדיבור. המקום הזה לא שייך לי. אני יהודיה, אני נשמה יהודית, המקום שלי זה רק עם הקדוש ברוך הוא. ההתנגדות של אסתר בתוכה, בלי שהיא מראה את זה בחוץ, זה היה התנגדות ועבודה מאוד פנימית שלה בתוכה, לא להיפרד ברצון ובמחשבה מהמקום האמיתי, שהמקום האמיתי של נשמה יהודית זה רק להיות עם הקדוש ברוך הוא. על ידי זה זכתה אסתר שנעשה נס כל כך גדול לעם ישראל. כך זה גם בדור שלנו, הרבה מהדור שלנו, אם לא כולנו, עוברים את המצב של אסתר המלכה בכל מיני בחינות, בכל מיני התלבשויות. עצם העובדה שאנחנו מגלים את דעתנו, שכל רצוננו ומקומנו האמיתי זה להיות עם הקדוש ברוך הוא, על ידי זה אנחנו מכינים ופועלים את הגאולה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.